יאלי, אתה רואה טוב? Yes. תראה איך הם אוכלים את הבשר. I'm hungry. אייל, עוד פעם, אמיר, עוד פעם אחת hungry, אני מוציאה אותך החוצה לחפש אוכל. I'm hungry. אוקיי, בוא הנה. Okay. יאללה. You're scared. You're scared. It's just like you was going to throw me outside. And then the lion will eat you. הנה, יש פה אחד שלא קיבל. אני יודעת יד חמה. תראה, זה בא לגרש את הנקבה, הנה, היא בורחת ממנו. בואי, ממי, בואי קרוב אלינו. תראה, קח לה את זה. כן. יואו, אני מסריטה את זה. לכי מפה. לכי מפה. גדול. לא, אוי, הוא ויתר לה. כן, הנה, היא מצאה, היא שמה לה אוכל על זה. אוי, בואי, She's coming to us. המסלמים האלה. He's going away. Ew. But freaking is stuck right next to me. And I want water. Maskan! And I got maskan! Yeah. I filled here. וואלה, איזה מפגר זה. Touch here. לא, הערבי הזה, מה הוא?